ביום רביעי, ה-6 בדצמבר, טראמפ הכריז על התחלת התהליך להעברת שגרירות ארצות הברית בישראל לירושלים, ועל הכרתה של ירושלים כעיר הבירה של ישראל. רגע, הכרה בירושלים כבירת ישראל? על פי החוק הישראלי, ירושלים מוכרת לכולנו כעיר הבירה, מאז הכרזת הממשלה על כך בדצמבר 1949. אבל הקהילה הבינלאומית שמתנגדת לסיפוח מזרח ירושלים מסרבת להכיר בעיר כבירה. בהתאם, שגרירותיהן של מדינות העולם ממוקמות בתל אביב, עיר שמעמדה במשפט הבינלאומי פחות שנוי במחלוקת. אתמול טראמפ החליט לשים קץ למדיניות זו. אז למה עכשיו? ב-1995 הקונגרס האמריקאי העביר את ה-Jerusalem Embassy Act. על פי החוק, על שגרירות ארצות הברית לעבור ממקומה בתל אביב לירושלים, שתוכר כבירת ישראל, לא יאוחר ממאי 1999. החוק אף הקצה עשרות מיליוני דולרים כדי לכסות את העלויות של העברת השגרירות. 1999? מה קרה בשני העשורים האחרונים? אז החוק מתיר לנשיא ארצות הברית לחתום על כתב ויתור על מימוש החוק אחת לחצי שנה, במידה והעברת השגרירות וההכרה בירושלים כבירה יפגעו באינטרס הלאומי האמריקני. מאז שנת 1995, קלינטון, בוש ואובמה חתמו כל אחד על כתבי ויתור אחת לחצי שנה, שלמעשה דוחים את העברת השגרירות כל פעם בחצי שנה. הרציונל מאחורי החלטתם היא שבהיעדר הסכם מדיני כללי בין ישראל לפלסטינים, העברת השגרירות תתקבל במחאה גדולה בעולם הערבי ותהווה פרובוקציה שתוביל לאלימות והידרדרות. למרות הדחיות החוזרות, החוק מצביע על הסכמה בסיסית בוושינגטון על מעמדה של ירושלים כבירה ישראלית לכל דבר ועניין, וכי דחיית העברת השגרירות וההכרזה הפומבית הן יותר עניין של חשש אמריקאי שהדבר יעמוד בדרכו של תהליך השלום, מאשר פער תודעתי או תפיסה שונה. מזה שנים, ארצות הברית מנהלת את עסקיה בירושלים עם הכנסת, הממשלה ויתר המוסדות הלאומיים. כך למעשה, העברת השגרירות היא צעד סימבולי יותר מכל דבר אחר. אבל כמובן שבמזרח התיכון, לצעדים סימבוליים ישנן השלכות גדולות. עבורנו כישראלים מדובר בהכרה במציאות קיימת. עבור הפלסטינים והעולם הערבי מדובר בצעד חד צדדי לטובת ישראל שמסכן את מעמדה של מזרח ירושלים. השבוע תמה עוד חצי שנה מאז חידש הנשיא את כתב הוויתור וטראמפ החליט לפעול. Therefore, I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. מבקריו של טראמפ טוענים שהמהלך יביא לאלימות ויקשה על התכנותה של יוזמת שלום ועל תפיסתה של ארצות הברית כמתווכת הוגנת בין שני הצדדים. טראמפ מצידו טוען שלהפך, על הצעד להיתפס כחלק מיוזמה אזורית, ודבר זה כרוך בהכרח בהכרה בעובדות שאין עליהן עוררין, כמו הכרה בירושלים כבירת ישראל. לכאן ולכאן מדובר בחריגה ממדיניות ארצות הברית ושינוי משמעותי. נמשיך לעקוב אחר התפתחויות. נתראה בפרק הבא של עבודים בוושינגטון.